בריאות, יש פרנסה. מי יצילנו מרעב, מי יאכילנו לחם רב, ומי ישקנו כוס חלב, ומי ישקנו כוס חלב. או למי תודה, או למי ברכה, לעבודה ולמלאכה, לעבודה ולמלאכה. מי ייתן לנו כסות בקור, ומי בחושך ייתן אור. מי על מים מן הבור, מי על מים מן הבור. או למי תודה, או למי ברכה, לעבודה ולמלאכה, לעבודה ולמלאכה. מי הכין לנו פינת וגג, גדר לגן לקרן סייג, ומי טרח ומי דאג לכבוד שבת לכבוד החג. או למי תודה, או למי ברכה, לעבודה ולמלאכה, לעבודה ולמלאכה. על כן נעבוד, על כן נעמול, תמיד בכל ימי החול. כבד העול נעים העול, ובעת הפנאי נשיר בקול. שירי תודה, שירי ברכה, לעבודה ולמלאכה, לעבודה ולמלאכה. דוקטור, מה עם הבדיקה שלי? בבקשה לגשת הנה. או, סליחה. הלו? כן, זה דוקטור אדרבה, שלום אדון שוורצברד. מה שלום הגברת? לא טוב? מה קרה? אדון שוורצברד, סליחה. אני אמרתי לשים על הראש קומפרס, לא קומפרסור. מה עם הגברת? גגנגן. טעות בדיאגנוזה. מה עם הבדיקה שלי, דוקטור? בבקשה לגשת לאנציפרצוגרף. רק שנייה אחת. מתחת ללשון, בבקשה. תודה. תסלח לי, דוקטור. לאן אתה מתקשר? לכליות שלו. הלו? סליחה, קיבלתי בטעות את הכבד.
חדשות, עובר סדרי עולם. במעלה הרחוב, בשקט מחוייך, מתחיל לו איש המדרשות, לצבוע מחדש את הבתים והרחובות. הצבע הצהוב. עכשיו אנחנו נבדוק אותך, מדאם. ובכן, אין דופק, דוקטור, אין לחץ, דוקטור, אין לי גם החוק קטן. מה זה יכול להיות? דוקטור! כן. ברחוב המסגר שם בעיר הגדולה יש גרש נפצעי בבגדי עבודה, עבודה אחורה 10 לירות ליום, אבל יש לבחור עוד תקווה וחלום. בחורינו הלז נפלאות מחולל, למנוע ניגש איש מהר מטפל, אם זה אופל או פורד או לקוח אחר, בסיבוב קל אותו מתסביך משחרר. אך כמוך הגרש נקרבים בעולם, שואפים לנפטר לנשגב מכולם. אל תפנה לדרכים שברא השטן, כי קשה להשיג את הבלתי ניתן. שם ממול הגרש מצויה מספרה, ובפתח עמדה ספסרית צעירה. התאהב הבחור לקראתה הוא קרש, וידע בליבו כי אותה הוא כבש. הם בערב קבעו בפינה חשוכה, כאשר לפתע קרב אלמוני לקראתה, בחיוך צייתני היא אחזה בידו, והגרש נגנותר בפינה לבדו. אך כמוך הגרש נקרבים בעולם, שואפים לנסתר לנשגב מכולם. אל תפנה לדרכים שברא השטן, כי קשה להשיג את הבלתי ניתן. בעיר הגדולה הבחור שוב חזר בבגדי עבודה, עבודה אחורה 10 לירות ליום. אך נותרו לבחור עוד תקווה וחלום. לה לה בטח, זה המקצוע שלי, זה
הפרנסה שלי. אני נולדתי אותו כסוסים. פעם אבא שלי היה הרכבות. אתה יודע מה זה הרכבות? היה הרכבות בבית, אבא שלי. הוא הרג בצבא, במלחמה הראשונה, הרג המלחמה השנייה. אני מוכרח ללכת לעבוד עם ההרכבה בשביל הפרנסה. היינו 5 ילדים אותו הזמן. בשביל זה להמשיך לעבוד אותו המקצוע, אותו עבודה. אני רוצה שבעונה 6, 5, 10, מתי אני רוצה ללכת הביתה? אין לי בעל הבית בראש. מלך הכביש, מג'בליה עד רספו, לופו חי ומרגיש, לופו איננו אדיש. כל יום צריך לקבל אוכל הולך 8 לירות כל יום, ולכל להרוויח כל שבוע 8 לירות. מאה אחוז מפריעים. ואני מפריע האוטובוסים גם כן. כן, 100%. אז אחת זה אמרתי נפלא. השנה אחת עשה בסוסים 4,000 לירות. ושמתו והוא נשך סוס אחת השני, והיה צרות, וגנבו לי עגלה גם כן. זה הכל. מלך הכביש, מג'בליה עד רספו, לופו חי ומרגיש, לופו איננו אדיש. הסוג הזה נולד אצלי. יש עושים 1,500 לירות, יש 1,000 לירות, יש 200 לירות, יש עושים כל מיני סוג שקורה. אנחנו מוכרים לגן החיות. הסוסים גן החיות, פה לא קונים, הם רוצים הסוסים רק סתם. ככה שנתן את הסוס, נותנים 2 כרטיסים בשביל קולנוע, זה מה שמשמרים. מה עושים פה? פה באמת, פה יש מקום שהם עושים שחיטה סוסים, אנחנו מוכרים שם. כמה נותנים? 200 לירות? מה עושים בסוסים? מה עושים? מוכרים? מה עושים? מה עושים? תקליט. אבל אין ברירה, צריך לחיות מהכסף הזה מה שאני מרוויח. חשבון. זה ביחד? כן. כן. ובכן, היה לנו צלעות. כן. כן. היה לנו כבד. כן. היה טחול. כן. היה לכם גם משהו לשתות? לא. איני יודע למה הוא בודד בין ההמון, ולאן ילך בסמטאות גם כשתלכו לישון. הוא לא אומר שלום לאיש, אם תצחקו הוא לא ירגיש. עיניו גדולות אך מבטו תמיד רחוק, גם בבקרים אינו רואה את הזריחות. אין איש יודע את הסוף של מודד המדרכות. האם הייתה לו אמא שנשכה לו בלילות, ומה ביקש עליו אביו בלחש התפילות, ומי בכה אחרי לכתו, ומי בכלל אוהב אותו. האם יחלום ימים עברו ימי זהב, האם בכלל יזכור את אלה שאהב. אין איש יודע את הסוד של מודד המדרכות.
וחושב האם נמצא ידיד אשר יאמר עייפת איש שוב לא תלך עכשיו הכל נגמר. אני רואה נאות שפתיו מה הוא אומר לאלוהיו הוא כבר הלך צילו עבד בין סמטאות ועד עולם שם בדרכים ימשיך לנדוד אין איש יודע את הסוד של מודד המדרכות של מודד המדרכות של מודד המדרכות. Nadzwyczajnie doskonał prześcieradło. ועכשיו גברת אנחנו נעשה בדיקה. עמנואל, תביא בבקשה מיקרוסקופ ומקל בשביל לשון. כן? בשביל גברת, בבקשה. מיקרוסקופ, ג'ינקויה, טוב. ומקל, כן? תודה. מצוין. דוקטור, תסלח לי, למה אתה כל כך מתרחק ממני? כן, זה מאז שקיבלתי מפציינט שלי חררה. כן, בבקשה, כן, טוב, מצוין. איזה יופי של שקדים יש לך, מדאם. פשוט כל שקד פיסטוק חלבי. כן, עמנואל, בבקשה. כן, טוב. קרן, תיכנסי בחזרה, אני אומר לך פה מכונה. תיכנסי בחזרה, אני אתן לך פת שמפו למראה. אל תזרקי לי, אל תזרקי ספר למקומה שלישית. תרדי 3 קומות. עצלניה! מה אתה עושה? מה אתה עושה? לחוצפניה! תעזוב פח, מה אתה משחק בפח? כדורגל, אני גם הייתי כדורגל, מכבי תל אביב רצו לקנות אותי, אבל לא היה להם כסף קטן. לא זוג, בוא. מה עם הפח? תעזוב פח, שיהיה לה! פח אחי! בוא, לא זוג. תעזוב את הפח, תעזוב את המשוקעת. ראית מה זה? זורק את הזבל מלמטה למעלה. מה זה חשוב? יכולה להוציא עין עם בננה. וכן משיגבר בחיי. תעלה למעלה. ממש מסוכנת לציבור. לא זרקה פעם את החליפה של בעלה, רק הוא היה בתור החליפה. סע! גו! אני מדבר. הוא איטלקי, הוא עולה חדש, לא מבין אף מילה עברית. תסיק חזק, שלא תפול. אם מישהו נופל מהאוטו שלנו, אומרים זה אפילו לחיריה לא הצליח להגיע. חיריה, במזבל. המפעל הכי גדול בארץ לקומפות. סע! אבנטה! יפוטה, הוא נוסע. חיריה שלי, חזרנו אל השך שלי, חזרנו בינו, זה מפנים, אספני. תיקח פה את הילדים לחיריה, תקבלו מכת ריח. בכלל פועל ניקיון כמו אנחנו מוכרחים שיהיה לנו חוש ריח. זה בשביל למצוא איפה הפחים. וגם זה קרוב, לזכור איפה ניקינו לא לנקות פעמיים. אני 20 שנה עובד במקצוע, 20 שנה בזבל. פוס חדך, 30 שנה. 30 שנה אני עובד בזבל. אני עובד בזבל עוד לפני שהמדינה נכנסה לבוץ. פעם זבל היה זבל, היום כל חושב שהוא זבל. אני אומר לך את האמת, אני אוהב לשיר בעבודה. בבוקר אני בא ב5 בבוקר, אני מעיר אותם הפחים, מדפיקות על הפחים, שיהיה להם קצת מוזיקה. הזבל בא היום, בווטו האדום, והנה פה בפח יש לי מכתב עם בול. אני אומר לך, פעם רצו להלביש אותנו בנעלי גומי שנבוא בשקט. אמרתי מה, אנחנו אל פתח? עשינו שביתה, זה היה וחי. אמרנו לך, עם מלא זבל, וזרקנו המון זבל ברחובות, וזרקנו, צחקנו, למען הצחנה תבטלו אותה שבתה. איזה יופי זה היה. אני פה בשכונה עובד הרבה זמן. איזה אולי 5 שנים. 5 שנים, כן. אני מכיר את כולם אישית. רק רגע אחד. עצור! רק רגע אחד. שוץ! לייך מססל! סע! דוקטור שולץ, אני שונא אותו והוא שונא אותי. זה הדדי. שלשום אני באתי בבוקר, שרתי כל כך יפה, נעימות נדרות, וכל ציון למקהלה, אז הוא בא, אמר, אדוני,
אני רופא אוזן וגרון, הפעם הרעש שלך בבוקר מקלקל לי את האוזן. אמרתי לו, מה שאתה זורק לפח, אתה מקלקל לי את האף. אז הוא עמד להסתכל וגם קילל. אז אמרתי לו, 30 שנה אני מסתכל בזבל, פעם ראשונה אני רואה שזבל מסתכל עליי. אז הוא המשיך לקלל, עמד וקילל, כלכלן. אז אני אמרתי לו, דני, תשפך מפה, תשפך מפה! וחוץ ממנו, אני יחסים נהדרים עם כל השכנים, מכירים אותי נהדר. אני מכיר פה את כולם, לפי הפח. אמר לי מי הפח שלך ואומר לך מי אתה. אדם ניקח באוכלו, בזבלו ובפחו. זה וזה ולך, זה וזה ולך, זה ולך מכוניתי, עצור נעשה ניסיון. תראה, הפח השלישי מהפינה, אני בעיניים עצומות. תסתכל טוב. הפח השלישי מהפינה, משפחת קרשנדו. לך תראה. תגיד לי מה אני צודק. קרשנדו בטוח. להבדיל ממשפחת שניסימו. נו, מה אמרת לך? איך ידעתי? סע, אבנטה, פורה. חביבי, הפח שלהם אף פעם לא מלכלך, אף פעם, תמיד נקי, משפחה נקייה מאוד, שומרים את כל הלכלוך בבית. אני אומר לך. תראה איך האוטו שלנו נוסע, תסתכל. תראה איך כולם מפנים לנו דרך ונותנים כבוד, כמו אמבולנס, בלי סירנה, רק על ריח. נהדר. זבל פה, זבל, פה. אנחנו גם במצעד הפזמונים הגענו. בכל הזבל שיש שם אנחנו מקום שני. השנה השתתפנו בפסטיבל הזבל. הפחים ריקים יותר בדרך חזרה, הפחים קלים יותר בדרך חזרה. נו, היה לפח קטן, בדרך חזרה, אז היה לפח קטן, בדרך, אני אומר, זה שירים נהדרים. אני אומר לך וחי, הילד שלי מתוק נורא. איזה מותק. הוא לקח אותי השנה לגן שלו, לחגיגות ביקורים. הוא ילד נהדר, אני אומר לך. בחיי, היית צריך לראות, כל ילדים לקחו את השלים על הראש, כמו המטרים, אבל הוא מקצועי, לקח, שם את הפח ישר על המותן, כמו האבא שלו. ואני אגיד לך, הפח לא נופל רחוק מהזבל. בכל אופן, אני לא רוצה שיעבוד בזבל. אני רוצה שיהיה לזה מקצוע דומה. איך כן זה אינה עורך דין. אדבוקטו, לא אבוקדו, אדבוקטו. עורך דין גם כן מתעסק בזבל, רק הריח לא בא לו לאף. תראה, אצלנו מסריח, אבל לא כמו במפעלי נפט. תראה איזה אוטו חזק, מסיבי, זה לא פיברגלס. אתה רוצה אותו מענק? אוטו טוב, פה אני גר. עצור! פה אני גר. אני אומר לך בחיי, אל תראה, אתה בא אלינו איזה יום. תבוא שבת, באמת, תביא איתך את הילדים. נלך כולנו למזבלה, באמת. נסוף כל מיני שמונסקה לך, אתה מבטיח, תבוא בחייך. תביא איתך את הנהג האיטלקי, זה יפה, זה קירוב לבבות, תבוא. שבת אתה לא תכיר אותי. אני בן אדם אחר, שבת זה שבת. אני מתרחץ, אני מתנקה, אני לובש את החלפה השחורה. אוי בחי, אתה בא, אתה מבטיח. בסדר. תביא איתך את החלפת חמצן, זה טוב. בשביל המזבלה, להתראות, כל טוב. אתה מבטיח, תבוא. כל טוב, להתראות. אהבתם! היו ספרים, עכשיו דבר אין להכיר, הזבל מילא את כל העיר, אולי בזכות אותם ספרים. איך בנדו! איך בנדו! יאללה, בוא תן כסף, בואנה, תן כסף, יאללה. קחו הפנימה, נפיק פנימה, כולנו. 4.5. אבא יש לו עסק, אל תזכן הוי,
מטיפות עיניים עד פסנתר סבוי, הוא אוסף כל נעל בלי טיפת בושה, את בגדיי כבר פעם מישהי לבשה. מה הפלא שאני שבורה, אף פעם לא הייתה לי זכות בכורה. אני לובשת אותך, כן זה שלך, לכן קוראים לי שוש אל תזך. כל דבר שאבא לי מבטיח הוא קונה במחיר של אבטיח. יש לי פנינים ללבוש על משפנים, אף פעם לא אומרים לי תחדשי. גם אדון גבריאל שליבי לא שבוי, נזכר פתאום שפעם הוא היה כבר נשוי. כל איש מטרח מכיר את שוש אל תזך מרחוב המלך ג'ון, מרחוב המלך ג'ון. נו! אני לוקח אותך אחורה, את הולכת אחורה, את בת 8, את בת 4, את הולכת אחורה, את בת 3, את משחקת בחצר, את משחקת בחרת, לה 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 לה, פתאום את רוצה פיפי, את הולכת, את עושה פיפי, את כמה אמא, אקסלק, אמא, אני לא רוצה... דוקטור! עמנואל, אני ביקשתי אותך 1000 פעמים לא להעיר אותי כשאני בן 4, כן? זה עושה לי כיף ראש היום. את נרדמת? לא. לא. שורק בחושך, זה נעים, זה תמיד לשרוק בחושך. גם אני לעצמי, גם אחר במקומי, כל אחד קצת פוחד לבד בחושך, כל אחד קצת בודד בתוך החושך. שום דבר באמת
שקט, תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. מחשבות לא טובות באות בחושך, לא מרפות, לא עוזבות אותך בחושך. על רוחות ושדים ודברים מפחידים, תכף זה יעבור, תכף ידליקו אור. גם אני לעצמי, גם אתה, על רוחות ושדים מפחידים.